אתה זוכר את הפעם הראשונה שהכרת פה גבר בתל אביב? אפילו לא בא להגיד את השם שלו בכלל. אם אני אוהב איזה מישהו, להיות איתו כל הזמן ואוהב אותו ויש לנו אהבה וזה, זוגיות, אין ביטחון, כאילו, אין ביטחון בעצמי. אם אני אוהב אותו, אולי בטום יתפוס את המשטרה, עצור, 3-4 חודשים, 5 חודשים. זה כל הזמן, זה כמו כוס, אתה מחזיק אותו, אתה אוהב את הכוס הזה, ובטום נשבר, זה נשבר, כמו לב, גם לב נשבר. זה גשות של בן אדם. 15 שעות עצור, הרביצו לי כל שעה מרביצים, ומתחילים בחקירה חדשה. ושמים את הראש שלי באסלה של השירותים, דופקים עליי מים ושואלים אותי, אתה מתעסק עם המוסד? איך נודע לאבא שלך? בדרך איזה חבר. לא יודע, פעם רבתי אותו, אז אבא שלי מתקשר אליי, הוא אומר, תבוא הביתה, צריכים אותך. הלכתי הביתה, ואבא שלי אומר לי, אם היית יום שישי לפני שבועיים, מי היית? אמרתי לו, אף אחד, יש לך חברים, מה זאת אומרת מי הייתי? אומר לי, יש לך תמונות שאתה מתנשק עם מישהו ואתה עושים סיקס וכל מיני. ואחרי זה אבא שלי הביא סכין, אז כמעט שחררת אותי, כמו כבש, כמו עז. חטפתי מכה פה בפנים, כל הצלקת. וברחתי מהבית. המשפחה שלנו, בכפר שלנו שעובדים פה, בקיוסקים האלה. בגלל זה אני לא יכול ללכת ברגל, אפילו לא יפו בכלל. זה צעד דומה אחד ואיזשהו אחר לפני. עכשיו כבר יצאתם מהכתף נגד בית ספר? הוא קרא שוגע את הכמה כזה. אינת, אמר, אינת כזה, אמר, בספר, לא תלעה. אה, תלעה, חלס, ערפה. בס, יעני, אינת, אין לך אמו, כיפי, געגועים, כיפי, יעני, תשתק, נשתייה. אני בדי אשתק, בס, מפיש חל, שבדי אסאו, יעני, בעדר שרגע עזור הון. חייף. ממכן בעד כם סני תחדה לאמור, שו בערפק, جزء يعني يرجعوا يهدوا ويحسبوا ويفكروا بالموضوع ينسوا الموضوع شو بعرفك انت شو بصير بعد كم سنه תהיה חזק, אה? יריב, תשמע, יש פה משטרה דופקים בדלת. מהר, מהר, תבוא מהר, יריב.